בוקר טוב, שלום לכולם. אנחנו בעוד שיעור של מערכת השידורים הלאומית. הפעם השיעור הוא על תכונותיו של משולש שווה שוקיים. ‫שמי מאיה קורן. השיעור מיומד לתלמידי הקבצה א' בכיתה ט', וחלקו או את חלק מתחנה כבר למדתם בכיתה ח', זו הזדמנות לחזור ולהעמיק בתכנים של הנושא הזה. אז בואו נצא לדרך. ‫אנחנו הכרנו את המשולש והשוקיים. ‫אני כאן אגזור לפניכם ‫משולש ושוקיים. שוקיים. ‫שימו לב שאני גוזרת בעצם ‫משולש ישר זווית ‫ממלבן מקופל, ‫וברגע שגזרתי, ‫אחרי שקיפלתי את המלבן, ‫קיבלתי משולש שווה שוקיים. ‫משולש שווה שוקיים זה, ‫יש לו שתי צלעות שוות נקראות השוקיים. יש לו בסיס. בסיס זה הצלע, במקרה פה היא נראית ארוכה יותר, אבל היא לא בהכרח הארוכה יותר. הזוויות בין השוק לבסיס נקראות זוויות בסיס, אלה זוויות בסיס, והזווית בין שתי השוקיים נקראת זווית ראש. כאן יש לנו זווית ראש, וכאן יש לנו זוויות, כאן זווית בסיס. וזווית בסיס נוספת. בואו נראה מה אנחנו יודעים על התכונות של המשולש. אנחנו יודעים שמבחינת הסימטריה, זוויות הבסיס שוות זו לזו. שתי הזוויות, שהן הזוויות בין הבסיס לשוק, מעצם העובדה שכך יצרתי את משולש שווה השוקיים, זוויות הבסיס שוות זו לזו. אלה תכונות שהכרתם בשנה שעברה. ‫ואנחנו uh, רוצים גם להכיר תכונות נוספות. ‫אנחנו למדנו, וקו הקיפול שלנו, ‫זה שיצר את המשולש, ‫קו הקיפול, קו הסימטריה ‫של המשולש שלי, ‫הוא בעצם מאחד בו שלוש תכונות. ‫הקו הזה הוא גם גובה לבסיס, ‫שימו לב, הזווית, הקיפול פה היא זווית ישרה. ‫הקו הזה הוא גם חוצה זווית ראש. ‫הוא גם, שתי הזוויות שנוצרו כאן ‫הן שוות, והוא גם תיכון. ‫אם נסתכל על השרטוט, AD שווה ל-DB. ‫זאת אומרת שכשאנחנו מסתכלים ‫על הקו המיוחד שבעזרתו גזרתי את משולש ועשוקיים, ‫אנחנו מגלים שיש לו שלוש תכונות. ‫הוא גם חוצה זווית הראש, ‫הוא גם גובה לבסיס, והוא גם תיכון לבסיס. אז אנחנו נתקדם הלאה ונראה איזה עוד תכונות אנחנו נכיר בשיעור היום. אנחנו נכיר תכונה של גבהים לשוקיים, של חוצי זוויות בסיס, וגם תכונה של תיכונים לשוקיים במשולש שווה שוקיים. אז בואו נסתכל איך אנחנו יכולים ללמוד משהו על משולש שווה שוקיים, זה איזשהו תרגיל, זה עוד לא אה, תכונות חדשות. נתנו משולש שווה שחילקו את בסיסו לשלושה חלקים שווים: EH שווה ל-HI שווה ל-IF, השוקיים שוות, GF שווה ל-EG. כמה זוגות משולשים חופפים אפשר לזהות בשרטוט שלפנינו? האם אתם יכולים להוכיח ועל סמך מה אתם יכולים להוכיח זאת? ‫אילו הייתם איתי פה באולפן, ‫אבל יכול להיות שאתם כעת בבית ‫או בקפסולה כלשהי, ‫אתם יודעים שניתן לה... להשתמש ‫בתכונות של משולש והשוקיים, ‫GF שווה ל-GE, ‫בעובדה ש-HE שווה ל-IF, ‫ובעובדה שיש כאן שתי זוויות שוות, ‫זווית F שווה לזווית E. ‫אנחנו קודם ציינו... שזוויות בסיס במשולש שווה שוקיים, במשולש שווה שוקיים, שוות זו לזו, שוות זו לזו. אז אנחנו יכולים להגיד שמסתדר לנו בדיוק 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 איזה משפט חפיפה. כן, אתם צודקים. המשולשים חופפים, לפי משפט חפיפה, צלע זווית צלע. זה זוג משולשים חופפים. זוג משולשים חופפים שמתוכם אפשר להסיק מסקנות. אפשר להסיק מסקנות נוספות על עוד זוג משולשים חופפים. אנחנו בשלב הראשון זיהינו כרגע אה, זוג משולשים חופפים, זיהינו את G-E-H, אני בכוונה צובעת אותו בצהוב שהוא יהיה בולט. המשולש G-E-H חופף ל-G-F-I. זה היה תרגיל אחד, לא הייתה לנו בעיה להוכיח. משפט החפיפה היה צלע זווית צלע. לעומת זאת, אם נסתכל כעת על אה, משולש נוסף, אנחנו יכולים להסתכל שיש כאן שתי צלעות שוות, השוקיים של המשולש שווה השוקיים. אותה זווית F עם אותה זווית E, זוויות הבסיס, ולעומת זאת, הפעם אני אסתכל על שני שלישים של הבסיס, E, סליחה, HF, שווה גם לשני שלישים של, של הבסיס EI. זאת אומרת, שאם אני מסתכלת עכשיו על משולשים אחרים, אם אני מסתכלת כעת על משולש GHF, אנחנו יודעים שיש בו צלע, יש בו זווית בסיס, ויש צלע hf, שהיא שני שליש הבסיס. hf, ei, הם תמיד שני שלישים מאורכו של הבסיס. לא משנה אם שני השלישים האלה הם FH או ei, אבל הם קטעים שווים. לכן, אם אני אסתכל על המשולש, על המשולש, F h FHG זה בעצם משולש שלא ראינו אותו קודם, אלא קודם הסתכלנו על המשולשים הנפרדים. המשולש הזה יהיה חופף, ואני לא אצבע בצבע צהוב כי אז יצבע לי כל המשולש כולו, אני אקח ואני אצבע אותו בירקרק. שימו לב, המשולש... GFH חופף בוודאות, לפי אותו משפט, צלע זווית צלע, וכרגע חלק נצבע, חלק המשותף של שני המשולשים נצבע גם בירוק וגם בצהוב. שני המשולשים יש להם חלק אחד שמכסה אחד את השני. אם תסתכלו, אני בכוונה משאירה שתראו גם את החלק הצהוב. אני משאירה אותו... ולא צובעת עד הסוף, רק עכשיו אני מסיים את הצביעה של G-H, סליחה, של g -E ו g -E חופף בדיוק ל-G-F-H, גם כן לפי משפט צלע, זווית, צלע. אם אני אסתכל על זה, אני אגלה שיש לי שני משולשים חופפים, ובשניהם, בחפיפה הראשונה, אני יכולה ללמוד, אופס, אני יכולה ללמוד ש-GI ו-GH שווים. מהחפיפה השנייה אני יכולה ללמוד דברים נוספים. אני יכולה ללמוד עוד עובדות מהחפיפה השנייה. אני יכולה ללמוד גם שהזווית GIE i, -E, -I -E, היא שווה לזווית GHF. זאת אומרת, יש לי הרבה דברים, דרך אגב, מה זה אומר? מה גילינו על משולש GHI? איזה סוג משולש הוא? אתם צודקים, יש בו שתי צלעות שוות, GI ו-GH. שימו לב, מתוך החפיפה הזו אפשר ללמוד ש-GI שווה ל-GH. אם אתם כותבים את התאמת הקודקודים במדויק בחפיפה, אתם מזהים שהצלע שמחברת את קודקוד G עם הקודקוד H, הצלע GH, חייבת להיות שווה לצלע שמחבר את הקודקוד G עם הקודקוד I. ולכן, איזה משולש הוא GHI? משולש GHI זה דבר שלא ידענו קודם, g או GHI הוא משולש שווה שוקיים. אוקיי. עכשיו אני אתן לכם איזושהי שאלה קצת מאתגרת, אני לא בטוחה שיש לנו את כל הכלים לענות עליה כרגע, אבל היא שאלה חשובה שצריכה להישאל. עניתי כבר על איזה משולש הוא G-I-H, ואני רוצה להגיד לכם שכשאני עושה את התרגיל הזה בכיתה שלי, הרבה מאוד ילדים מסיקים מסקנה וצריך לבחון אותה. האם שלושת הקטעים השווים האלה גורמים בהכרח ששלוש הזוויות בקודקוד G תהיינה שוות. אנחנו יודעים מתוך החפיפות, אנחנו יודעים מתוך החפיפות בוודאות, זו שאלה, זה לא תשובה ברורה. אנחנו רוצים לדעת, אנחנו רוצים לדעת, האם שלוש הזוויות בקודקו, שנוצרו בקודקוד G הן בהכרח שלוש זוויות שוות? מה אתם אומרים? אתם יודעים בוודאות שהזווית הזו והזווית הזו שוות. למה הן שוות? כי אמרנו ש-GFI, GFI חופף ל-GEH, ומול צלעות שוות במשולשים חופפים, מונחות זוויות שוות, אוקיי? את זה כבר אנחנו יודעים. אנחנו יודעים שיש לנו כאן שתי זוויות שוות, גם מהחפיפה. אז הזוויות הצמודות להן גם כן שוות, ולכן, וכבר הראינו, שמשולש GHI הוא משולש ושוקיים. השאלה אם יש איזשהו סיכוי שהזווית הראש של משולש GHI תהיה שווה בדיוק לאחת משתי הזוויות שסימנו כאן. מה אתם אומרים? אני חושבת שאתם משערים ש... יכול מאוד להיות, יש חלק מכם שאומר, בטח, בטח, אם הצלעות כאן שוות, אם h זה אמצע EI, אז כנראה שהזווית פה צריכה להיות שווה. אבל אני רוצה לשאול אתכם, האם אתם יודעים משהו על GIE? האם הוא משולש שווה שוקיים? האם הוא יכול להיות משולש שווה שוקיים? יש כמה דרכים להראות שמשולש GIE אינו שווה שוקיים. אם אני אסתכל על זה, משולש GIE הוא משולש שהזווית הזו היא זווית גדולה מהזווית הזו. ואם הזווית פה, בטא, היא גדולה מזווית הבסיס, אז בטא גדולה מהזווית E. אנחנו יכולים להצדיק בכל מיני דרכים, גם בעובדה שכאן תהיה לנו זווית בטא, והזווית הצמודה לה לא שווה לה. כי הן לא יכולות להיות זוויות ישרות, כי אם הן היו זוויות ישרות, מה היה קורה לנו? אם היו כאן זוויות ישרות, מה היה קורה? האם ייתכן שאותו תיכון הוא גם חוצה הזווית וגם גובה? התשובה היא לא. כי אם גילינו בזכות החפיפה, אם גילינו בזכות החפיפה ששתי הזוויות הללו שוות, אם גילינו בזכות החפיפה ששתי הזוויות הללו שוות ושתי הזוויות של משולש GHI גם הן שוות, אנחנו יודעים בוודאות להצדיק למה הן לא 90 מעלות. אם הן היו 90 מעלות, שני ישרים המונחים לישר שלישי, ל-EF, היו מקבילים ולא היו נפגשים בקודקוד G. לכן לא יכול להיות שהתיכון שלנו, GH, יהיה גם חוצה זווית וגם גובה. כי אם יהיה לנו תיכון שהוא גם חוצה זווית וגם גובה, המשולש הזה יהיה שווה שוקיים, אבל לא יכול להיות ש-GI ו-GE שווים זה לזה. ואנחנו אה, נצליח להצדיק את זה יותר מדויק, אחרי שנלמד כמה משפטים לזיהוי משולש שווה שוקיים, אבל זה רעיון טוב להתבונן ולהגיד ולזכור, שאם יש לנו קטעים שווים שנוצרו על צלע, שהיא בסיס של משולש ושוקיים, לא בהכרח, או בהכרח לא, החלוקה של הקטעים לא יכולה ליצור זוויות שוות, והזווית הראש של המשולש הפנימי לא תהיה שווה לאלפא. אפשר יהיה לחזור לתרגיל הזה גם אחרי השיעור על משפטים הפוכים, לזיהוי משולש ושוקיים. אז בואו נתקדם הלאה, ונסתכל על טענה. מה אפשר לומר על גבהים לשוקיים במשולש ושוקיים? ושימו לב, אני כתבתי כאן את הטענה כבר מנוסחת, כמשפט. הגבהים לשוקיים במשולש ושוקיים שווים זה לזה. בואו תאמרו לי, מה אתם רואים כאן כנתון? כנתון, יש לנו את המשולש A,B, יש לנו את המשולש A,B,C, ושווה שוקיים A,C שווה ל-B,C. כנתון נוסף, אנחנו יודעים ש-BE מאונח, יוצר זווית 90 מעלות לשוק AC, ואנחנו יודעים גם ש-AD, AD מאונח לשוק BC. אלה כל הנתונים, ואנחנו רוצים להוכיח שהגבהים שווים. שימו לב, אני יכולה לבחור על איזה משולשים להתבונן. משולש ADB, וכדי שיהיה לכם נוח, שרטטתי אותו כאן בצד. אני אבדוק האם הוא חופף למשולש BA. -E שימו לב, אני... הקודקודים פה, בגלל ששרטטתי את זה בגיאוגרברה בעזרת שיקוף, יוצאים לא בדיוק הקודקודים שרשומים במשולש המקורי. אבל אני הפרדתי את שני המשולשים בכדי שתוכלו לראות אותם בנפרד. ואנחנו רוצים לטעון שאם יש לנו משולש שווה שוקיים, אז הגבהים הללו, הקו שיורד מהקודקוד A ומעונח לשוק BC, והקטע שיוצא מהקודקוד B ומעונח לשוק AC, הקטעים הללו שווים. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שיש לנו משולש ושוקיים, שוקיים, אז יש לו שתי זוויות שוות, זוויות הבסיס שוות. אנחנו יודעים שיש לנו שתי זוויות בנות 90 מעלות. הזווית ADB, הזווית ADB או BDA זה אותה זווית, שווה לזווית AEB. הן הזוויות הישרות שנתונות מתוקף העובדה שניתנו לנו אנכים. יש לנו גם את זוויות הבסיס ששוות זו לזו. DBA, DBA זו הזווית B, ששווה לזווית EAB. EAB שהוא הזווית שנמצאת כאן, אוקיי? אלה זוויות בסיס שוות. אז מה אפשר להגיד על שני משולשים שיש בהם שתי זוויות שוות בהמתאמה, אחת 90, אחת נסמנה פה אלפא ואלפא, מה אפשר להגיד על הזווית השלישית חברים? אתם צודקים, אם סימנתי את זוויות הבסיס באלפא ואלפא, אז הזווית השלישית חייבת להיות שווה גם כן, היא תהיה שווה ל-90 מינוס אלפא. אם נסמן את זווית הבסיס באלפא, הזווית המשלימה תהיה 90 מינוס אלפא. וראו זה פלא, ‫אם אני מסתכלת על שני המשולשים ‫משרי הזווית, ‫אז יש להם צלע, כי אנחנו... ‫סליחה, אני אמחק את הצלע, ‫את זה אני רוצה להוכיח, ‫טעות שלי, סליחה. ‫יש לי את הבסיס של המשולש, ‫בסיס AB, בסיס AB, ‫ושתי זוויות, זווית, צלע, זווית. ‫אני מגלה שהמשולשים, ‫דקה, אני אעבור לשקף הקודם, אני מגלה ששני המשולשים חופפים לפי זווית צלע זווית והצלחתי להראות שהגבהים לשוקיים שווים זה לזה. דרך אגב, אתם מוזמנים לנסות לבדוק האם אתם מצליחים ליצור חפיפה בין משולש ADC, בין משולש ADC להצדיק למה הוא חופף למשולש BEC. יהיו תלמידים שינסו להצדיק את החפיפה ולהצדיק את הטענה הזו על ידי בחירה של שני משולשים משרי זווית אחרים. עכשיו אני חייבת לומר לכם שיש דרך אחרת להגיע לתכונה הזו, והיא לא פחות מאשר יפה בעיניי, כי אתם זוכרים, אנחנו למדנו שגובה משרת אותנו היטב בחישוב שטחו של משולש. אז אמרו לי תלמידים בכיתה, מאיה בואי תנסי לחשב את שטחו של המשולש. אם את לא רוצה להשתמש בגובה לבסיס, את יכולה להשתמש בגובה לשוק. איך את משתמשת בגובה לשוק? את כותבת את השוק BC, כופלת בגובה AD לחלק לשתיים. הנה נוסחת שטח משולש. BC כפול הגובה ל-BC שזה AD, כל זה לחלק לשתיים. לעומת זאת, אם מישהו אחר בכיתה ירצה לחשב את השטח, הוא יוכל לבחור ‫את השוק AC, לכפול בגובה BE, ‫וגם כן לחלק לשתיים. ‫שימו לב, אם המכפלה BC כפול AD ‫שווה ל-AC כפול BE, ‫אתם מסכימים איתי, ‫אם חלקי שתיים לא רלוונטי? ‫אני יכולה להגיד, בצדק, BC ו-AC שווים. ‫זה בדיוק אותו גודל. אז אם זה בדיוק אותו גודל, במכפלה אפשר לצמצם את BC ו-AC ולהגיד שקיבלתי מסקנה ש-BE ו-AD שווים. הנה דרך אלגברית להראות תכונה גיאומטרית, הגבהים לשוקיים במשולש ושוקיים שווים זה לזה, ואני בעצם לא עשיתי חפיפה, לא חפפתי משולשים, לא הסקתי מסקנה. וקיבלתי את התכונה גבהים לשוקיים במשולש ושוקיים שווים זה לזה. אנחנו נצא להפסקה ונחזור לאחריה. להתראות. שלום תלמידים, חזרנו מההפסקה, אנחנו סיימנו את החלק הראשון של השיעור בלהוכיח משפט שגבהים לשוקיים במשולש ושוקיים שווים זה לזה, הוכחנו אותו בשתי דרכים, למעשה אפשר אפילו בשלוש, אפשר בשתי דרכים בעזרת חפיפת משולשים, ואפשר דרך התבוננות על נוסחת שטח משולש, תוך הבנה שעצם העובדה שהשוקיים שוות, כהן שווים, אפשר לצמצם ולקבל מסקנה שהגבהים שווים. בואו נמשיך הלאה ונשאר מה תהיה הטענה לגבי התיכונים לשוקיים. תיכון, קטע יוצא מקודקוד וחוצה את הצלע שמולו. אז מה תהיה ההשערה שלכם? כן, אתם משערים נכון. התיכונים הת... לשוקיים במשולש ושוקיים צריך לנסות להראות שהם שווים זה לזה. ובואו נסתכל על השרטוט. מה אנחנו יודעים? ידוע לנו משולש אה, שווה שוקיים. ידוע שבמשולש שווה השוקיים, השוק CA חולקה לשני קטעים שווים, CE שווה ל-EA. ידוע שהשוק CB חולקה לשני קטעים שווים, CD ו-DB, וכמובן ידועות, ידוע העובדה שאנחנו מדברים על משולש ABC שווה שוקיים. זאת אומרת ש-CB ו-CA שווים זה לזה. שימו לב שבעצם, אם הייתי מסמנת באיזשהו אות שמייצגת את אורך הקטע uh, CA בתור 2X, אז מחציתו היה כאן אותו אורך. וגם CB היה שני X, אז יש לנו כאן ארבעה קטעים שווים. כל אחד מהקטעים הללו, כל אחד מהקטעים הללו, הוא בעצם מחצית השוק. ואנחנו רוצים לטעון שרק בהינתן הנתון הזה, שחיברנו את, זוו... את, קודקוד... את הקודקוד שאינו קודקוד ראש עם אמצע השוק, קודקוד זווית הבסיס עם אמצע השוק, אנחנו רוצים להראות שהקטעים הללו, AD ו-BE שווים באורכם. שימו לב לבחירה של התלמידים שהיו איתי בכיתה, הם בחרו לחפוף הפעם את משולש C-A-B, C-A-D, אני צובעת אותו בירוק. הבחירה הזו שלהם לבחור את המשולש C-A-D, אני צבעתי כמובן קצת יותר, יש לי כאן צביעה לא כזו מדויקת, ואנחנו רוצים גם לחפוף אותו עם C-B-E. שימו לב, אנחנו רוצים לחפוף אותו עם המשולש C-B-E. שמים לב שאני בעצם, יש לי חלק אחד משותף שהוא נראה בצבע קצת אחר, יותר חום, ו... אנחנו רוצים לבדוק האם המשולשים הללו חופפים. אז אנחנו מזהים שבשני המשולשים האלה יש את שוקיים של המשולש והשוקיים, צלע כי זה נתון, אוקיי? נתון לי שהמשולש הוא משולש ושוקיים. חצאים של גד... גדלים שווים שווים זה לזה. אז אנחנו יכולים לומר שהטענה היא שחצאים של קטעים שווים... ‫או של צלעות שוות שווים זה לזה. ‫ומי בין החצאים השווים וה... ‫והשוק של המשולש? ‫אתם צודקים, בין השוק שאורכה שני איקס ‫לחצי אה, ל-CE, ‫יש לי את זווית, C, את זווית הראש. ‫זווית C מופיעה בשני המשולשים. מה משפט החפיפה, חברים? אתם אומרים נכון. צלע, זווית, צלע. המשולשים חופפים, ומול זווית C במשולש האדום, במשולש CEB, נמצא הקטע EB. מול זווית C במשולש הירוק, שכרגע הוא לא נראה כולו לא ירוק, הוא לא נראה כולו לא ירוק, המשולש CECAD נמצא AD. ולכן אנחנו יכולים להוכיח את הטענה שהקטע AD והקטע BE, התיכונים שווים זה לזה. שימו לב רק שהחלק שנצבע כאן הוא החלק המשותף שמופיע בשני המשולשים. אז בואו נראה אם זו הדרך היחידה להוכיח שהתיכונים לשוקיים במשולש ושוקיים, שווים זה לזה. אתם עובדים עכשיו בקפסולות, אז אם תשימו לב, יש אפשרות שתלמידים אחרים יבחרו ‫לחפוף משולשים אחרים לאותו משפט. ‫שימו לב, אם אני אסתכל ‫על הכיתה שלי, שבחרה עכשיו חלק מהתלמידים, ‫בחרו לחפוף את משולש ADB, ‫עוד פעם, הצביעה שלי לא מדויקת, אבל היא רוצה להראות ‫את שלושת הקודקודים ש... ‫של המשולש BAD. והם רוצים לחפוף את המשולש הזה עם משולש BAE. שימו לב, כמובן גם פה יש לי חלק אחד משותף. BAE, החלק המשותף נמצא בשני המשולשים ונצבע והופך להיות, עכשיו הוא לא הפך להיות, אבל את זה מה שאני מנסה לחפוף. איך המשולשים הללו יחפפו, חברים? אתם צודקים, יש להם צלע משותפת. יש להם צלע משותפת, הבסיס, יש להם את מחצית BC, BD ומחצית AC, AE, ולמה זווית B שווה לזווית A? אתם צודקים, אלה זוויות בסיס שוות. אם זוויות הבסיס שוות וגם מחצית השוק שווה וגם הבסיס שווה, איזה משפט חפיפה יש פה חברים? צלע, זווית, צלע. שימו לב, שתי חפיפות נשענות על צלע זווית צלע, חפיפות שונות, המשולשים הנחפפים מסתירים חלק אחד על השני, אבל בכל זאת הגענו למסקנה שמול זווית B במשולש DBA, מול זווית B מונחת הצלע AD, ומול זווית A במשולש התכלת EAB, אנחנו נראה את BE, לכן הצלחנו להראות עוד פעם בדרך שונה את התכונה שתיכונים לשוקיים שווים זה לזה. ועכשיו, אחרי שהוכחנו, אני מאוד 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 רוצה שתשקיעו דקה מחשבה ותתייחסו לשלוש הטענות הללו במשולש לשוקיים, בו שורטטו התיכונים לשוקיים, האם אתם יכולים לקבוע על כל אחת מהטענות האם היא נכונה או לא נכונה. ‫האם אפשר להסיק מסקנה ‫ש-AF ו-BF שווים? ‫האם אפשר להסיק מסקנה ‫ש-CAD, סליחה, ‫CAF, הזווית הזו, ‫והזווית FAB, FAB, ‫האם שתי הזוויות הללו שוות? ‫אני לא רוצה אה, לסמן את שתיהן באלפא. ‫אני רוצה לשאול האם הן שוות, ‫והאם אני יכולה לקבוע... שמשולש FAB הוא שווה שוק, סליחה, F EDF, EDF, סליחה, האם אני יכולה לקבוע שמשולש EDF הוא שווה שוקיים? אז בואו נצא לדרך. מה אתם אומרים לי? האם אפשר להסיק מסקנה ש-AF ו-BF שווים? מה אתם אומרים? אתם צודקים, מהחפיפה שאני הצבעתי עליה קודם, מהחפיפה שלקחתי קודם לכן את המשולש BDA רק מהחפיפה הזו, אני יודעת שהזווית הזו תהיה שווה למשולש השני שחפפתי, רגע, אני אבחר צבע אדום. אני אדע שהמשולש ‫הזה, יש בו את הזווית הזו, ‫המשולשים האלה חופפים, ‫אנחנו הוכחנו ש-B-E-A חופף, ‫B-E-A חופף ל-A-D-B, ‫ולכן שתי הזוויות הללו שוות. ‫זה אומר לנו משהו על משולש? ‫כן. אנחנו עוד לא הוכחנו את זה, ‫אבל אתם משערים שאם במשולש שתי זוויות שוות, ‫אז הצלעות שמולן שוות. אבל גם אם לא תצדיקו את זה דרך הטענה, אם שתי זוויות במשולש שוות, אז הצלעות מולן שוות זו לזו, אתם תצליחו להראות את החפיפה של משולש BDF, BDF עם AEF. אם נורא נורא תרצו, אתם יודעים, חצי אה, צלע, חצי שוק, זוויות שוות במשולשים חופפים, זוויות קודקודיות. ‫ואז הזווית השלישית שווה לזווית השלישית, ‫ואז משולש DBF חופף ל-AEF, ‫ולכן הטענה הזו נכונה. ‫אפשר להגיע אליה משני כיוונים. ‫מי שכבר מכיר את המשפט, ‫אם במשולש שתי זוויות שוות, ‫אז המשולש הוא שווה שוקיים, ‫זו טענה שאפשר להתבסס עליה, ‫ואם לא מכירים את המשפט, ‫אז אפשר, דרך כל הנתונים שיש לנו, להוכיח ש-BDF חופף ל-AEF. אני ארשום את זה כאן, אנחנו נצליח להראות שמשולש BDF חופף למשולש, למשולש, אה, אני אחזור לרשום את זה, BDF חופף למשולש AEF. שימו לב שזה מהר מאוד יענה לנו, החפיפה הזו גם תענה לנו על סעיף ג. האם מתוך החפיפה הזו ניתן לענות על סעיף ג? מה אתם אומרים, מתוך החפיפה של שני המשולשים הללו? אם הצלחתי להראות שהם חופפים, זווית צלע זווית, זווית צלע זווית, האם אני מצליחה להגיד ש-FD ו-FE שווים? בוודאי שכן. ואם FD ו-FE שווים? אז אני יכולה להגיד ש-EDF הוא שווה שוקיים. ובואו עכשיו נענה על השאלה, האם יש לי מידע שהזווית CAF שווה לזווית FAB? האם אנחנו יודעים בוודאות שהזווית פה נחצתה על ידי התיכון? ממש לא. אנחנו יכולים להגיד, אנחנו יכולים לומר ש... הזוויות שנוצרו בשרטוט, הזוויות שנוצרו בשרטוט הן אלפא אלפא ובטא בטא. גם כאן יש זוויות בסיס, גם כאן יש זוויות שוות, אבל כל הזוויות הללו שקיימות הן לא בהכרח שוות, ובוודאי אין לנו שום נתון שבטא ואלפא תהיינה שוות, לכן זו טענה שאינה נכונה. אז בואו נמשיך הלאה, ואחרי שתרגלנו את התכונה של תיכונים לשוקיים שווים זה לזה וגבהים לשוקיים במשולש ושוקיים שווים זה לזה, אני מציעה שאתם תשערו את המשפט השלישי. זה מין טרילוגיה של משפטים, ובואו נראה מה המשפט השלישי. מה אתם אומרים, חוצי זוויות הבסיס, יקיימו את אותה תכונה או לא? ואתם צודקים. אם אני אקח כאן... את AH חוצה זווית, זאת אומרת שמשולש ABC הוא שווה שוקיים, ו ab שווה ל-AC, ואני יודעת שזווית CAH זווית CAH שווה לזווית HAB, ‫ה כאן סימן זווית וכאן סימן שווה, כאן צריך להיות סימן... שווה. אלה שתי זוויות שוות, A1 ו-A2. לקצר אני אכתוב כאן גם B1 ו-B2. זווית B1 שווה לזווית B2, ובמקום כל הכתיבה המסובכת הזו, אני אקצר פה ויהיה לנו יותר פשוט לכתוב את זה, ואני אכתוב לנו ש-A1 שווה לזווית A2. מה אנחנו רוצים להוכיח? אנחנו רוצים להוכיח ש ah שווה ל-BI. אתם כבר מכירים את התרגיל. אגב, בין A1, A2, B1 ו-B2, מה אפשר לומר משותף לכל הזוויות האלה? הן שוות כל ארבע הזוויות. כי עצם העובדה שזוויות הבסיס שוות זו לזו, אז החצאים של זוויות שוות שווים זה לזה. זאת אומרת שאני יכולה לסמן את זו אלפא, וגם זו תהיה אלפא, כי אם סימנתי a1 שווה לאלפא, גם a2 שווה לאלפא, כל זווית a שווה שני אלפא, ולכן גם כל זווית b שווה שני אלפא, ואז אנחנו יכולים בעצם לומר שיש לנו כאן בעצם שרטוט שבו יש ארבע זוויות שוות, אלפא, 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 אלפא. ואם נוציא משולש החוצה, אז נזה, כאן זה בעצם קודקוד B, יש בו שני אלפא, אלפא, כאן יש קודקוד שהוא בעצם B ו-A, כאן יש שני אלפא ואלפא. תתעלמו מהקודקודים שהם לא באותם שמות של המשולש המקורי. האם אפשר להגיד שהמשולש הזה, שנוצר מחוצה הזווית, הבסיס של המשולש, זווית הבסיס ומחצית מזווית הבסיס חופף למשולש שנוצר כאן. התשובה היא בוודאי כן, ואתם יכולים לרשום את זה בקלות. מה המשפט החפיפה, חברים? יש לנו את הבסיס, אותה צלע, יש לנו זווית שני אלפא, זוויות הבסיס שוות זו לזו, וגם זווית אלפא, שהן מחציות של זוויות שוות זו לזו, שוות זו לזו. ולכן המשולשים חופפים. אם המשולשים חופפים, יכולנו גם להסיק את המסקנה שחוצי זוויות הבסיס במשולש ושוקיים שווים זה לזה. את הכתיבה לתרגיל הזה תעשו אתם בעצמכם ואנחנו נתקדם הלאה. עכשיו הבאנו לנו איזשהו תרגיל שנתאמן קצת בחישוב, תוך כדי אה, שימוש במסקנות של השיעור שלמדנו, אנחנו לומדים היום. יש לנו משולש ישר זווית ושווה שוקיים, שימו לב, AC ו-BC אחד לשני, כאן היא הזווית, כאן הקודקוד B. אנחנו יודעים שהצלע AB שמתפקדת כמו בסיס, אבל גם כמו יתר, היא באורך עשרה סנטימטרים, ואנחנו יודעים שCD שווה DB, כלומר לפנינו תיכון לניצב, לפנינו עוד תיכון, cg שווה ga, cg שווה ga, למה סימנתי את ארבעת הקטעים כקטעים שווים? כי אם המשולש הוא ישר זווית הוא שווה שוקיים, אז ניצביו שווים, אם ניצביו שווים, מחצית הניצבים, כל קטע כזה הוא מחצית של הניצב, מחצית של cb, וכאן מחצית של ca. אבל CA ו-CB שווים, לכן המחציות שווים. כל הנתון היחיד מבחינה מספרית זה AB עשרה סינטימטרים. האם אתם יכולים לחשב את היקפו של משולש CGB? אז בואו נתחיל להוציא את הזיכרונות שיש לנו, ממה אנחנו יודעים על משולשים משרי זווית בכלל. אנחנו יודעים שהמשולשים משרי זווית מקיימים את, צודקים, משפט פיתגורס. אז בואו נראה איך הוא יכול לעזור לנו. איך יכול לעזור לנו משפט פיתגורס? אם נסמן את הניצב ב-X ואת הניצב השני ב-X, נוכל להגיד שמתקיים משפט פיתגורס, ניצב בריבוע ועוד ניצב בריבוע שווה 10 בריבוע, לכן X בריבוע שווה 50, לכן X יהיה שווה שורש 50. שורש 50 זה מספר נורא נחמד, 707. ‫אני אשתמש בזה, אבל בינתיים אני אשאר עם השורש 50. ‫האם עכשיו אני יכולה להתקדם ‫לחישוב אה, היקפו של CGB? ‫זכרו, הזווית פה ישרה. ‫מה אורכו של CG? ‫שורש 50 חלקי 2, ‫כי אם קיבלתי את אורך CB, ‫אני יודעת את מחציתו. ‫עכשיו, מה אני יכולה לעשות ‫כדי לחשב את GB? ‫אני יכולה לחשב עוד פעם ‫משפט פיתגורס. משפט פיתגורוס הראשון עזר לי למצוא את כל אחד מהניצבים, היה לי יתר וחיפשתי ניצבים, עכשיו יש לי את הניצבים ואני אחפש את היתר. שורש 50 cb בריבוע ועוד שורש 50 חלקי 2 בריבוע שווה למה? ל-50 ועוד 50 חלקי 4 שווה 62.5 זה למעשה gb בריבוע G, B בריבוע. התיכון שלי אורכו G, B, אורך G, B בחזקת 2 הוא שישים וחצי, ולכן G, B הוא שורש שישים וחצי. ולכן אם אני רוצה לחשב את היקפו של משולש C, G, B, אני צריכה לחשב, לחבר לשורש 50, את שורש 50 חלקי 2, ועוד שורש שישים ושתיים וחצי, תעשו את זה במחשבון, זה נורא נורא פשוט. עכשיו תגידו לי, איך נחשב את היקפו של משולש ADB? ADB, שימו לב, ADB אינו לא משולש ישר זווית, אנחנו לא יכולים להפעיל פה משפט פיתגורס, אבל כן, אנחנו יכולים להתמודד עם זה בקלות, כי DB הוא עדיין שורש חמישים חלקי שתיים. ומה אנחנו יודעים על AD? למדנו היום בשיעור שתיכונים לשוקיים במשולש ושוקיים שווים זה לזה, אז לא צריך להתאמץ, צריך לדעת שהצלע AD היא בדיוק שווה לצלע GB, ולכן אני לא אתאמץ אלא אני אשתמש בנתונים. יש לי את BD שהוא שורש 50 חלקי 2, יש לי את הבסיס שאורכו עשרה סנטימטרים, ויש לי את התיכון AD ששווה לשורש 62.5, אוקיי? אז אנחנו הצלחנו ללמוד בצורה שמשתמשת בתכונה, תיכונים לשוקיים שווים זה לזה, ונתראה בשיעורים הבאים. להתראות.